טוב, אז נעים מאוד, קוראים לי אפרת, אני מייסדת שותפה של חברת דוקטור. החברה שלנו מקשרת בין רופאים לבין תיירים בכל העולם, תכף תוכלו לראות את זה מהמצגת. זה היה תרגיל ממש מעניין שביקשו ממני להסתכל על המצגת, פשפשתי ל-2018 לראות את המצגות. יש לומר תרגיל מעניין וגם קצת מביך. אם אני מסתכלת על המצגות שיש לנו היום למשקיעים, לעומת המצגת הזאת, אז יש בזה גם אלמנט של מבוכה. ואני חושבת שזה מעניין לראות את התהליך, ועכשיו גם אני מנסה לחשוב בעיניים של משקיעים שראו את המצגת הזאת, יפה מצידם שהם החליטו בכל זאת להשקיע. אני חושבת שהיתרון של המוצר שלנו, שזה היה good story to tell. כי בעצם, אבל זה משהו שלמדנו אותו עם הדרך, למשל לא תראו את זה פה, כי המצגת הזאת מתחילה עם הטים. אבל לימים שהשתכללנו והבנו מה בעצם מאוד מאוד רלוונטי, אז בעצם המשקיע הראשון שלנו, כשבאנו וסיפרנו לו שאנחנו בעצם חברה שמקשרת בין רופאים לבין תיירים, ורצינו להתחיל את הסיפור, אז הוא אמר, תעצרו. ואז הוא סיפר לנו שהוא משנה למנכ"ל בחברת אקסה, מי שמכיר, זו חברת ביטוח לדעתי הכי גדולה בעולם, או בין הגדולות. הוא נסע לחול והחליק מהאופניים. הוא נסע ברומא, והוא החליק מהאופניים, והוא היה בדרך לפגישה נורא חשובה, אז הוא התקשר לביטוח שלו, ואמר להם, אני החלקתי, אני צריך רק אורתופד, שיראה שהכל בסדר, היה לו פצע ביד, אני חייב כאילו להתקדם. אמרו לו, לא, אתה צריך ללכת לבית חולים. אז הוא אמר להם, לא הבנתם, אני ממהר, אני צריך עכשיו אורתופד, רק שיסתכל שהכל בסדר, יחבוש לי את זה רגע, ואני ממשיך הלאה. אמרו לו, אנחנו נורא מצטערים, אין לנו איך לעזור לך, אתה צריך ללכת לאורתופד. בסוף הוא לא הגיע לפגישה, הוא הלך לאורתופד, והכל הסתבך לו, ואז שבועיים אחרי זה הוא פגש אותנו. אז לימים למשל למדנו שמה שצריך לעשות זה להתחיל מהסיפור האישי, שבאמת דוקטור התחילה ממש מסיפור אישי, שאני הייתי בחול, הבת שלי נפצעה, ואז שמנו אותה, היא נפצעה ליד העין, היא נחתכה, אז שמנו את הפרצוף המתוק שלה עם החתך ליד העין, ואז אנשים כאילו ממש התחברו לזה באופן אישי, ואז גם מתחילים, כן, גם לי זה קרה, ודודה שלי הייתה חולה, ואמא שלי הייתה זה וזה וזה, ואז ברגע שזה הופך להיות אישי, זה הרבה יותר קל לספר. אז המצגת הראשונה שלנו התחילה לספר על הצוות, ואז בעצם דיברנו על מה קורה כשבן אדם חולה, מה הפתרון היום. אז כמו שאתם רואים, זה לא מחובר לרגש, זה לא מחובר לזה, זה משהו שהוא קצת יותר יבש. אז אנשים הולכים לבית חולים, או הולכים להוטל ריספשניסט, או מחפשים, מתקשרים לחברת ביטוח שאולי יכולה לעזור להם. ובעצם זאת הבעיה שאנחנו מנסים לפתור. וגם זה, אם תסתכלו על המצגת הזאת, חוץ מזה שהיא באמת מכוערת להחריד, היא לקונית, היא לא כל כך כאילו היום, הפרובלם שלנו יש תמונה של מישהו שהוא מטייל והוא נופל, והכל כאילו נראה הרבה יותר ויזואלי, הרבה יותר משהו שקולטים אותו בשנייה, זה נראה אחרת. אז אם אני כאילו יכולה לתת לכם טיפ על המצגת הראשונה, זה באמת להפוך את הדברים להרבה יותר קליטים וויזואליים, ומשהו שהוא, אם אני אסתכל על הסולושן שלנו, אז זה משהו שהוא, אני חושבת שהוא מלווה, והוא מאוד מאוד חשוב, במיוחד לכל חברת סטארט-אפ שנמצאת בשלבים הראשונים שלה, זה, יש לכם חלום, יש לכם חזון. אתם החלטתם לעזוב את לא יודעת מה שלא עשיתם לפני, אני עבדתי בחברה, היה לי חברת סטארט-אפ אחרת, היה לי זה, החיים שלי היו מאוד מאוד טובים, לא הייתי חייבת לקום ולהפוך את העולם ולבנות רשת של רופאים בכל העולם, וכל המשתמע מזה והטרפת של הדבר הזה. אבל זה התחיל ממקום שהיה לי חזון מאוד מאוד ברור ומזוקק של מה אני רוצה לעשות, לי ולשותפים שלי. וגם לכם יש. זה משהו שבשבילו אתם מוכנים ברבק ללכת על המסע הזה שהוא לא מסע פשוט. אז את זה צריך להביא לידי ביטוי, את זה צריך לשים את זה במצגת, ואז אתם רותמים
בעצם את המשקיעים לדבר הזה, כי אתם אומרים, זה החזון שלי, וברגע שיש חזון ואתה רואה את ה-end in mind ולאן רוצים להגיע, מאוד קל להתחבר לזה. אחר כך גם האתגר זה לשמור על החזון ולא להתבלבל בדרך, אבל זה השלב הראשון. כמו שאמרתי, אם יש שאלות אז תרגישו חופשי. אז פה דיברנו בעצם על קראנו לזה, היום אנחנו כבר לא משתמשים בזה? כן. אני לשאול אותך, באיזה שלב זה חשוב באמת לשתף על החזון הזה, זאת אומרת, על כמה שאת באמת נותנת את הנשמה שלך מה שמשקיעים יגידו לך ויגידו לך תמיד, זה שהם משקיעים בשני דברים, באנשים וברעיון. ואם הם רואים אנשים מעולים, אבל שהם לא פאשנט לדבר הזה, והם לא כאילו באמת מאמינים בזה בכל ליבם, והם לא מוכנים להתאבד על זה, כי זה לא עבודה פשוטה להקים סטארט-אפ בשלבים הראשונים, אחר כך זה נהיה יותר קל, אני יכולה לדעת אתכם, יש אתגרים אחרים, אבל והם מוכנים באמת לעבור את המסע הזה של להקים את החברה, הם מחפשים לראות אנשים שזה בוער להם, שהם מאמינים בזה, שיש להם חזון אמיתי ובאמת רוצים. וגם צריך רעיון טוב, צריך את שני השלבים. פעם שמעתי את הרצאה של פייבר, של מנכ"ל פייבר, אז הוא אמר שפייבר זה הסטארט-אפ הרביעי שלו. בראשון היה לו אנשים טובים אבל רעיון פחות טוב, בשני היה לו אנשים פחות טובים אבל רעיון מעולה, ובשלישי היה לו, כאילו כל התמהיל צריך להיות אנשים טובים ורעיון טוב, ובאמת להיות מאוד מחוברים למה שרוצים לעשות. עוד שאלות? יש לי שאלה, אמרת בתחילת ההצגה שעדיף להתחיל באמת מהסיפור האישי, אבל במצגת ראו את בעצם עליכם קצת מידע, בעצם להוסיף את הסיפור האישי בנוסף לזה? כן, אני חושבת שהייתי מתחילה תמיד במשהו שהוא מספר את הרעיון. למה אתה רוצה, כאילו במשהו שהוא, אם יש, כן, אם בסוף עושים איזה חברה שמייצר, לא יודעת, חברת סייבר או משהו, לא יודעת, שהיא פחות, יש בה משהו רגשי, אז לא, אבל אם יש סיפור, עכשיו במעלית, מי פגשתי? שאמר שהוא מקים איזשהו חלק, משהו שקשור לחברה שעושה אימפקט של פורום סלע, אז אותך. של פורום מיכל סלע, אז כאילו זה משהו שהוא ישר אנשים כאילו נרתמים אליו וישר, ישר זה מסקרן אותי מה הם רוצים לעשות. אז אם יש משהו כזה שאפשר להביא אותו בהתחלה, אז עם זה הייתי מתחילה, ואחר כך מציגה את הצוות. אתה ואז אתה. לא, זה שמאחוריך, הוא הצביע קודם. עשית את זה פיין בריבוע, שרת את שני הפיינס, או עשית להם, כאילו, דיברת להם באופן נפרד, ואיך עשית קונטיפיקיישן, כמעט את כל אחד מהם? אז היום אנחנו כבר לא משתמשים בזה, בסלוגן הזה, אבל אז זה, כאילו, מה שאמרנו, שזה יש שני פיינס, יש פיין אחד שכואב לי הרגל, או האוזן, או משהו, והפיין השני, שאני לא יודע אם חברת הביטוח תחזיר לי את הכסף, או לא תחזיר לי את הכסף, ומה זה, אבל בעצם אמרנו שזה פיין על פיין. תנסו לדמיין בן אדם שחולה בחול, והוא לא יודע מה לעשות, הוא לא דובר את השפה, אין לו מושג לאן ללכת, אז יש לו פעמיים הוא בלחץ, גם הוא לא יודע איך לטפל בעצמו, וגם הוא לא יודע מי יחזיר לו, כמה זה יעלה לו, איך להתמודד עם הדבר הזה. זה בעצם כאילו, כן. אפשר לשאול, מי היה קהל היעד של המצגות האלה, אם בעצם הקרנות שהן ג'נרליסטיות, או קרנות שהן ספציפית דיגיטל הלף, או שהאם התאמת את זה? שאלה מעולה. תנסו כאילו, בהתחלה היינו מפוזרים, הלכנו לכולם, אז תלמדו מניסיון של אחרים, תתמקדו. היום יש החברות גם מאוד ממוקדות. הן יודעות בדיוק להגיד לך באיזה שלבים הם משקיעים, באיזה תחומים הם משקיעים, מה הם מצפים לך שיהיה לך. מאוד קל היום להיות ממוקד. היום שאנחנו לקראת הראונד בי שלנו, אז זה מאוד פשוט. ב5 דקות הראשונות של שיחה עם המשקיע שפונים אלינו הרבה מאוד משקיעים, אז ב5 דקות הראשונות אני אומרת לו, במה אתה משקיע, כמה אתה צריך שיהיה לי revenue, מה הסכום שאתה משקיע, אתה יכול לדעת אם זה מתאים או לא מתאים, אם זה מתאים מהמם, ואם זה לא מתאים חבל על הזמן של כולם. אז תחפשו מאוד משקיעים שמשקיעים בתחום שלכם, כי היום הקרנות מאוד מפוקסות, יש מעט קרנות שיגידו לך, אנחנו משקיעים כללי. וברמה הספציפית של איך את הצעת את הפיץ שלך,
הוא היה טיילור מאיזשהו סוג של קרן או שהוא היה כללי כזה? לא, הקרנות היו טיילור זה סוג מה שאנחנו חיפשנו, אוקיי? בעצם חיפשנו קרנות שמשקיעות בתחום ה-Health Tech, או בתחום ה-Insurtech, כי אנחנו עובדים גם עם Insurance Companies. לאט לאט בעצם הבנו שהדבר הרחב הזה הוא לא נכון, והתחלנו להצטמצם וללכת רק לקרנות שהן רלוונטיות בתחום. וגם אל תשכחו שהמערכת יחסים מהמשקיעים היא דו צדדית. המטרה שלכם זה גם משקיע שידע לתרום לכם. ולכן משקיע שהוא מכיר את התחום, שהוא בא מהתחום, או שיש לו עוד חברות בתחום, מאוד יכול בחיבורים, בלהגיד, להתוות הדרך, בלהזהיר בסכנות בדרך, הוא יכול לתת ערך מוסף. למצוא משקיע זה חתונה. גם אחר כך לא נפטרים מהם. אז באמת צריך למצוא משקיעים שגם יש חיבור טוב איתם, אבל גם הם יכולים, כמו שאתה מביא להם ערך, הם גם יכולים להביא לך ערך. זה מערכת יחסים. טוב, אז פה התחלנו לפרט את הפתרון. אז כמו שאתם רואים, לא עצרנו לרגע להגיד בעיה, פתרון, כאילו באופן מאוד מאוד קליר, ויזואלי, וזה מה שאני אומרת, תעשו. בעצם, מה המבנה של מטה משקיעים? צריכה להיות מאוד פשוטה. מה הבעיה? מה הפתרון? מה החזון? ואז כאילו לעשות את זה בכמה שקפים ויזואליים וברורים, אז פה אנחנו דיברנו שאנחנו רוצים לבנות מרקט פלייס ולבנות דאטאבייס של רופאים בכל העולם, גם לאסוף ריוויוז על הרופאים, וכך וכך. מה שרציתי עוד לתת, אם אין לנו עוד הרבה זמן, אז כאן כאילו דיברנו על בעצם, הלקוח הראשון שלנו והכי מתבקש זה Insurance Companies, היום אנחנו עובדים עוד כל מיני, אבל התחלנו דרך Insurance Companies, המשקיעים הראשונים שלנו באו משם, אז זה היה גם מאוד נוח להסביר את זה, ואז בעצם הבאנו את מה אנחנו יכולים להביא ל-Insurance Companies, וזה היה מאוד חזק, כי ברגע שיש לנו שוק מאוד מאוד ברור, שהמוצר שלנו מאוד יכול להתאים אליו, אז היה פה חיבור, ואז המשקיע בעיני רוחו יכול לראות איך הדבר הזה עושה כסף. כאילו כשהוא יושב בכיסא שלו, הוא רוצה להפוך דולר ל$100. ואז כשהוא יודע שיש כאילו value proposition, תחשבו את התהליך שמשקיע עובר, הוא אומר, אוקיי, אני מבין את החזון של הדבר הזה, אני מתחבר לזה רגשית, כי אני הייתי חולה, או כי דודה שלי התחלתה, או לא יודעת מה, אני רואה איזה לקוחות ירצו לרכוש את זה, יש איזה מרקט מאוד מאוד ברור, יכולת מאוד ברורה לעשות כסף, סבבה, אז אני מוכן להשקיע בדבר הזה. אז זה למשל שקף שהיה מאוד מאוד חזק, מאוד עזר לנו להתמקד. זה מאוד חשוב להראות את הגודל של השוק. עוד פעם, ויזואליה, אפשר לעשות את זה קצת יותר יפה, אבל להראות את הפוטנציאל, מה הגודל של השוק, איזה שוק אתם מדברים עליו, לאן אתם רוצים להגיע. פה באמת תראו את כל גודל השוק. בסדר, זה ברור שבסוף אנחנו לא, הוויז'ן שלנו זה לתת שירות לכל בן אדם שיצא מהמדינה שלו, באשר הוא לא משנה מאיפה לאיפה והוא נסע, והוא צריך שירות רפואי, שאנחנו נהיה החברה שתיתן לו את השירות הזה. זה 100% מרקט שלנו. אז לא נגיע אליו, או שאולי כן, אבל אתם בעצם נותנים למשקיע את ההבנה של מה גודל השוק ולאן הפוטנציאל הזה יכול להגיע. זה למשל אסטרטגיה שככה חשבנו שנתחיל, והיום זה הפוך, שזה מאוד מעניין לראות את האבולוציה, שכשבתחילת הדרך שהתחלנו אמרנו נתחיל B2C, מה הבעיה? זה צורך נורא ברור, אנשים ישר התחברו לזה, טיק טק, יהיה לנו מלא לקוחות, ואז נעבור ל-B2B. אז זהו, זה לא כזה פשוט. זה יקר, זה ארוך, זה סיזיפי, ה-B2C הוא מאוד מאוד, מאוד מורכב, ולכן הפכנו את זה, והיום אנחנו בעצם, מרבית הביזנס שלנו B2B, ויש לנו מעט B2C, ואני חושבת שהיום רוב המשקיעים מחפשים חברות B2B, זה הרבה יותר קל, המרקטינג יותר קל, היום השיווק הוא מאוד מאוד יקר, להגיע ללקוח קצה זה לא פשוט. כולם יודעים מה זה B2B ו-B2C? אז בעצם שינינו את האסטרטגיה, היום אנחנו חושבים שזה יהיה הפוך, שבעצם אנחנו נעשה B2B,
תחשבו שאנחנו עובדים עם כל החברות ביטוח הכי גדולות בעולם, אנשים יתחילו להשתמש, יקבלו את זה חלק מהפוליסה, יקבלו הודעה, יקבלו מייל, יקבלו את אותה, יראו שיווק, יראו פה, יראו שם, יתחילו להתרגל לרעיון הזה שכשהם נוסעים לחו"ל, יש להם במזוודה תחתונים ורופא של אר דוקטור, ואז נוכל לעבור ל-B2C, ואז השיווק יהיה יותר זול, אבל לא הפוך. כשהיה לכם את המצגת כבר האפליקציה הייתה מוכנה או ש... אני אספר לכם קוריוז. נסעתי עם המנהל פיתוח שלנו לפגישה עם לקוח ממש ממש חשוב, הראשון, היו מלא אנשים בחדר, אני מפעילה את האפליקציה, חושך. אז אני אומרת להם, אוי, סליחה, אין לי אינטרנט, מתחילה לחפש את הערוצים, והוא מסתכל עליי, זה באג. מאז הוא לא בא איתי לפגישות יותר. אז כן הייתה אפליקציה, להגיד שלא היו תקלות אני לא יכולה, אבל היה לנו משהו ראשוני שיכולנו להראות, קונספט, אבל היו הרבה באגים וזה היה ממש בהתחלה. כן, היה משהו פיזי שאפשר היה להראות. זה לקוח או משקיע? לא, סתם, זה היה עם הלקוח, אבל גם המשקיעים, הרבה פעמים קרה שבאתי לפגישות עם משקיעים, האפליקציה לא עבדה, נתקע מין אופס כזה שזה. אמרתי שאין לי אינטרנט, אמרתי שרגע אני צריכה להתחיל את הטלפון מחדש, כל מיני, בסדר, הם הבינו את הרעיון, אבל ניסיתי באלגנטיות לצאת מהמבוכה. ומה התקללה באותו שלב? האפליקציה? תראו, בשלב הזה, כשבעצם אנחנו היינו צריכים לייצר מרקט פלייס, שהוא גם הרשת של הרופאים וגם הלקוחות. אז התחלנו עם לייצר את הרשת של הרופאים, בשלב הזה היו לנו 3 מדינות, היום יש לנו 75, רק בשביל שתבינו. היו לנו 3 מדינות, רופאים שאנחנו הלכנו ודפקנו בדלת, התחלנו ביוון, דפקנו להם בדלת, שכנענו אותם להיכנס לאפליקציה, תחשבו שעוד לא היה לנו את הצד של הלקוח, אז היה רק צריך לשכנע אותם להצטרף, בלי שהם רואים מזה שום דבר בינתיים. זה מה שהיה לנו בשלב הזה, וההתחלה של שיחות עם חברות ביטוח בישראל, בשלב שהתחלנו, אבל אני חושבת שמה שעבד לטובתנו זה שהצורך היה נורא ברור, כולם יכולים להתחבר לזה, כשאתה חולה בחו"ל אתה צריך רופא. אז זה בעצם הדרך שבה רצינו לחדור לשוק, להתחיל בישראל, שזה גם מה שקרה בפועל. התחלנו בישראל, עברנו לאירופה, ואחרי זה המשכנו. אני חושבת שזה, מי שיכול, זה רעיון טוב, תמיד כדאי להתחיל פה בארץ, זה יותר קל, זה נגיש, זה קרוב, לבחור חברה שיכולה לעשות אתכם בטא, אנחנו עשינו את זה עם הפניקס, ועד היום אנחנו עובדים איתם מאוד צמוד, זה מאוד מאוד תומך, אם יש לכם. זה מאוד שונה, אבל ההתחלה, הבטא, ללמוד מה זה חברת ביטוח, מה הצרכים שלהם, איך הם מצפים לראות, מה עובד טוב, מה לא עובד טוב. היה לנו הרבה יותר קל לעשות את זה פה, מאשר להתגלח על הגרמנים או הצרפתים או הספרדים. המוצר נשאר פחות או יותר זה גם בשווקים המוצר אותו דבר, מה ששונה זה, למשל בישראל, רוב המקומות עבודה לא נותנים לך ביטוח נסיעות לחו"ל. בארצות הברית, כולם מקבלים את זה דרך מקום העבודה. באירופה, יש להם ביטוח נסיעות לחו"ל, מגיע באופן שנתי ביחד עם הביטוח בריאות, מה שלא קיים בישראל. אז זה שונה, אבל המהות של ביטוח נסיעות לחו"ל היא פחות או יותר אותו דבר בכל העולם. וזה ידעתם לפני זה? לא, זה למדנו on the go. הבחירה בפיילוט, במיקום של הפיילוט, זה היה כי זה נוח לנו פה כי אנחנו מדברים את השפה ומבינים את המערכת, או שצריך לתת לזה גם את האסטרטגיה של איך זה ייראה אחר כך למשקיע ודברים כאלה? שאלה מעולה, כי תחשוב שהיינו צריכים לבחור שני פיילוטים, אחד צד הלקוח ואחד צד הרופא. את הרופאים התחלנו ביוון, בכוונה לא בישראל, כי רצינו להראות את היכולת שלנו לגייס רופאים מחוץ לישראל, בחרנו ביוון מכמה סיבות, גם כי האותיות הן גריק ולא לטיניות, אז יותר קשה למצוא את הקליניקה עם הכתובת. ביוון יש הרבה תיירות, גם קרוב, לא היה לנו כסף, אז חיפשנו טיסות זולות, אבל האמת, כן. אבל בכוון, כן, זה היה שיקול, כן, אמרנו אין לנו כסף עכשיו לעשות את זה בלונדון, התלבטנו בין יוון לבין UK, UK הרבה יותר יקרה, הלכנו על יוון, אבל זו הייתה החלטה מאוד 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 טובה, כי כשהמשקיעים הגיעו וראו שהצלחנו לגייס רופאים ביוון, אז זה נתן להם ביטחון מאוד טוב,
והשיקול של לקחת חברה בישראל היה בכוונה, ואני חושבת שהוא היה החלטה מאוד מאוד נבונה, כי זה מאוד תמך אותנו. ומה שרק בא לי להגיד לכם, זה תזכרו את החזון שלכם, וכשאתם פוסעים בדרך, ומשקיעים יגידו לכם לא, והשותפים שלכם יעצבנו, ותתעוררו באמצע הלילה מדאגה שאין לשלם משכורות, וכל הדברים האלה, כל הזמן תזכרו את החזון שלכם, ולמה עשיתם את זה, ולאן אתם רוצים להגיע, כי זה מה שנותן את האש במנועים כל הזמן. ובהצלחה. תודה.